בוקר טוב לכם חברים, שלום לכם. היום אנחנו עם הטרקטור הקטן, הג'ונדיר הקטן. אנחנו פה נוסעים להמשיך לעשות עבודות של ניקיון וגינון. הנה נמצא איתי פה השותף שלי, הפועל מספר 2. אנחנו עכשיו בדרך על הטרקטורון לכיוון הכניסה לקיבוץ לעשות סדר וניקיון. אז שיהיה לכם יום נעים ומקסים, ולא לשכוח למרוח סתם. לא צריך למנוע קרם הגנה כי אין שמש, אבל להתחבות ממטרות עם גשם, זה הכי חשוב. אז שיהיה לכם יום מקסים, ביי ביי. בוקר טוב לכם חברים, שלום לכם. היום אנחנו עם הטרקטור הקטן, הג'ונדיר הקטן. אנחנו פה נוסעים להמשיך לעשות עבודות של ניקיון וגינון. הנה נמצא איתי פה השותף שלי, הפועל מספר 2. אנחנו עכשיו בדרך על הטרקטורון לכיוון הכניסה לקיבוץ לעשות סדר וניקיון. אז שיהיה לכם יום נעים ומקסים, ולא לשכוח למרוח סתם. לא צריך למנוע קרם הגנה כי אין שמש, אבל להתחבות ממטרות עם גשם, זה הכי חשוב. אז שיהיה לכם יום מקסים, ביי ביי.